מחסן טוב ומחיר טוב. תשמע, עכשיו אני שולח את ההצעה, עכשיו. יושב עליה. בוא נחשוב, יש לנו 2,500 במקסימום, כולל מה? עכשיו יש לי שם חומר לפחות 3,400 שקל, לפחות. ועבודה, אם אני מריץ אותה זה 2,500, תיקח לי 3 ימי עבודה, 2,500 שקל. לא, יקר. בוא נראה, בחומר מה אני יכול לחתוך שם? נוריד את הגג. לא חייב גג, מה יש לו? למה נסחפתי עם 3 ימי עבודה? מה זה? אני אבוא יום אחד, מהבוקר עד 24 שעות, עשינו את זה 1,500, יצא לנו סך הכל 4.5 זה. הוא לא ישלם 4.5, זה 2,500. מה נעשה? צריך למכור משהו, 2,500.